כאן מופיעות כל תמונותיהם של מפקדי קורסי הממים של ההגנה לדורותיהם. לא אספר על כולם, אבל על חלק יהיה נכבד מהם. נתחיל מקורס הקצינים הראשון של ההגנה. קורס הקצינים הראשון של ההגנה נפתח בשנת 1921 בפיקודו של יצחק שדה. הנה אנחנו רואים כאן בתמונה. יצחק שדה, אחד מהמפקדים הוותיקים כבר מראשית דרכה של ההגנה, באמת עם ניסיון צבאי, אדם בעל ניסיון צבאי מאוד מאוד עשיר, מגיע מהצבא הרוסי, מישהו כאן אמר הזקן? אם אני לא טועה, נכון? הכינוי שלו הזקן. רק על קורס הקצינים בשנת 1921. חבר'ה, הקורס הזה נפתח כמה חודשים אחרי שמקימים את ארגון ההגנה. וכשפותחים את אותו הקורס, בכנות אני אומרת לכם, אף אחד לא באמת חושב על תפקיד הקצין ועל מהותו. התנאים באותה התקופה, האירועים הם אלו שדורשים את פתיחתו של הקורס, מכנים אותו קורס מפקדים. בהגנה מבינים שאנחנו חייבים כאן ועכשיו להכשיר מפקדים שיובילו כוחות לוחמים בשטח, כי ממש תקופה לא ארוכה לפני כן הסתיימו מאורעות 1921. לגבי הקורס, הקורס נפתח בתל אביב בגימנסיה הרצליה, החבר'ה מתאמנים שם תקופה ואחרי כן הם עוברים לכפר גלעדי בצפון. ואפשר לראות שהרבה מאוד מקורסי הממים של ההגנה מתבצעים בשני מקומות. החשיבה היא לא לרכז את כל הקורס במקום אחד, שמא יגיעו הבריטים והם יתפסו אותנו. אנחנו נעבור ממקום למקום. בהקשר הזה עולה שאלה ועולה נקודה נוספת שניגע בה בהמשך. השאלה היא לגבי ג'וארה. מה קורה עם המקום הזה? האם הבריטים באמת לא יודעים שקיים כאן בסיס של ההגנה? אז הבריטים טוב מאוד יודעים מה קורה כאן. הם יודעים שזה בסיס של ההגנה. פשוט הם בחרו להעלים עין, זה גם קרה מדי פעם. מה שכן, הבריטים הגיעו לכאן לעתים רחוקות, אבל אף פעם לא שמענו שהתבצע כאן איזשהו מעצר. מספרים שבדרך כלל כשהבריטים היו מגיעים, היו מסבים את המקום כבסיס, כמחנה של הצופים. נקודה נוספת, וכאן זה קשור לקורס, קורס שהתאמן בשנת 1939 בפיקודו של רפאל לב. הקורס הזה, היו שם שני קורסים באותה השנה. הקורס השני הוא קורס שנתפס על ידי הבריטים. החניכים התחילו את האימונים ביבניאל, ואחרי כן היו אמורים לעבור לג'וארה. בלילה שבו הם יצאו לדרך, הגיע לאזור יבניאל כוח בריטי, ותפס 43 מחברי הקורס. כולם נאסרו בכלא עכו, היום הם ידועים בשם מ"ג אסירי ההגנה, ביניהם היו גם משה דיין, וגם משה כרמל שאנחנו רואים כאן, תודה. שניהם היו מדריכים באותו הקורס. נמשיך קדימה, הנה יוסף אבידר, המפקד שדיבר איתנו קודם לכן. יוסף אבידר לקח חלק מאוד מאוד משמעותי בתחום קורסי הקצינים ובכלל תחום ההדרכה בהגנה. הוא המפקד שבסוף שנות ה-30 פותח ספרות של צבאות זרים, מתרגם אותה לעברית ובונה מערכי שיעור. עד אז התכנים בקורסים לא היו מסודרים, לא היו מגובשים, ואנחנו באמת רואים שמאותו השלב הדברים נעשים הרבה יותר מסודרים. בנוסף, יוסף אבידר לקח חלק מאוד משמעותי בתחום הרכש והנשק בהגנה. אני מניחה שאתם מכירים את מכון איילון ליד רחובות, תעש המחתרתי, הוא אחד מיוזמי הקמתו של המכון. קצת רמטכ"לים. יעקב דורי, הרמטכ"ל הראשון שלנו, הנה כאן, תסלחו ללייזר שלי שעושה לנו בעיות. הרמטכ"ל הראשון שלנו פיקד על קורס קצינים בשנת 1935 בגבת תחתית. מי שתוהה לעצמו, גבת תחתית, הכוונה לקיבוץ רמת דוד של היום. מתחת אנחנו רואים כאן את יגאל ידין, שפיקד על קורס קצינים בשנת 1945, הרמטכ"ל השני שלנו. אחרון חביב מבין הרמטכ"לים, חיים לסקוב, שאנחנו רואים אותו כאן. חיים לסקוב, הרמטכ"ל החמישי של צה"ל, פיקד על קורס הקצינים האחרון במסגרת ההגנה. קורס שהסתיים עוד לפני הקמתו של צה"ל, באפריל 1948. אבל כן מוכר היום כקורס הקצינים הראשון בצה"ל, כנראה גם בגלל זה בעד אחד קרוי על שמו של חיים לסקוב. חברים, נמשיך קדימה, אני אבקש ממך מעט להזיז את הראש. אנחנו נתרכז כאן, אתה יכול לשבת. אנחנו נתרכז כאן במפקד הזה, זה יצחק דובנו. חברים, יצחק דובנו הוא מפקד שלא מוכר לכולם, היה קצין בכיר בהגנה, מתחבר לג'וארה של היום כיוון שהוא היה גם קצין הגדנה הראשי באחת מהתקופות. בשנת 1948 הוא היה מפקד נגבה. הוא נפל ונהרג בקרבות על נגבה. הכינוי שלו בהגנה היה יואב, ועל שמו כל היואבים שאתם מכירים באזור הדרום, מועצה אזורית יואב, מצודת יואב ומבצע יואב למלחמת העצמאות. נכון. נכון.
חברים, עכשיו אני אבקש ממך לזוז, תודה. כאן אנחנו רואים את משה קרמל, מפקד חטיבת קרמלי, לימים שר התחבורה. כאן אנחנו רואים את יהושע גלוברמן. חברים, יהושע גלוברמן גם מפקד לא כל כך מוכר לכולם, וזאת משום שהוא נהרג בשנת 1947. אני אספר לכם שהוא היה אחד מהמפקדים המכוננים בארגון ההגנה, אדם בעל חשיבה צבאית יוצא דופן. מאוד הוקירו אותו והעריכו אותו. בשנת 47, כאשר הוא כיהן כמפקד ההגנה בתל אביב, הוא נורא ונהרג מאש צלפים, באחת מהנסיעות שהוא ערך. משום באמת שהוא זכה להוקרה מאוד גדולה, אחרי הקמתו של צה"ל, הוא זה שזוכה לקבל את הדרגת אלוף אחרי מותו, ותחשבו שהוא נהרג עוד לפני שהוא קם בכלל צה"ל. מעבר לכך, הקריה היום נקראת מחנה על שם יצחק רבין. בעבר היא נקראה מחנה יהושע על שמו של גלוברמן. גלוברמן בן קיבוץ יגור, כמעט מסיימים. אחרון חביב, מפקד שלא כל כך מוכר לכולם, לימים גם היה שריונר, אחד מהמחתים. כאן אנחנו פוגשים את משה בר תקווה, מונדק פסטרנק. חברים, פיקד על מספר קורסי הקצינים של ההגנה, לקח גם חלק פעיל בתחום ההדרכה. הוא המפקד שיצר את סיכת הממם, הוא היה צייר מאוד מוכשר. ומספרים שבשנת 42, כשהוא פיקד כזה לקורס, יום בהיר אחד, הוא ישב ושרבט את אותו הציור שכולנו מכירים אותו היום. לקח קצת זמן, אבל בשנת 1944 החליטו, זה באמת הסמל שמתאים לבוגרי קורסי הממים. ההבדל הגדול בין אז לבין היום, שכשהם קיבלו את סיכת הממם באותה התקופה, אסור היה להם לענוד אותה בגאון, הם לקחו את סיכת הממם והכניסו אותה לכיס, הם פשוט פחדו להיחשף. אלו המפקדים. עוד קצת לגבי חניכים אחרים מפורסמים, חניכים וגם מדריכים. יצחק רבין, משה דיין, חן בר לב, דוד אלעזר, צבי צור, כולם גם הם רמטכ"לים. בנוסף אליהם יגאל אלון, מאיר עמית שהיה ראש המוסד, אפרים קציר, יוחאי בן נון, למי שזוכר, מפקד חיל הים, מקימי שייטת 13. ואחרון חביב, אני אזכיר את גנדי, את רחבעם זאבי. חברים, גנדי השתתף בקורס קצינים בג'וארה בשנת 1947. והוא פעם אמר איזשהו משפט על ג'וארה, שאולי לא נשמע לנו מגוחך, אבל כן אפשר ללמוד מכך משהו. גנדי בא ואמר, אין לי BA, תואר ראשון, אין לי MA, תואר שני, אבל מה יש לי? יש לי BG. אני בוגר ג'וארה. עזבו אתכם שהיום אנחנו כותבים ג'וארה עם J, אבל בסדר. עכשיו תראו. הסיבה שהוא אמר את זה היא משום שבאמת באותה התקופה התייחסו למקום הזה כאקדמיה, אקדמיה צבאית. ואם אתה הגעת לכאן, השתלמת באיזשהו קורס, ועל אחת כמה וכמה קורס ממ"מים שהיה באותה התקופה היוקרתי ביותר, אתה שייך לעילית. הווסט פוינט של ישראל. מעולה, הווסט פוינט הישראל. נכון מאוד, נכון מאוד. כשבאים לכאן דיירים, זה מה שאנחנו אומרים להם, שיהיה להם את הקנה מידה באמת, להגיד את המקום. חברים, אני כאן סיפרתי על כל המפורסמים, אבל יש רבים וטובים אחרים ששמותיהם לא נכנסו להיכל התהילה כיוון שהם לא הגיעו לתפקידים מאוד מאוד בכירים. מה שכן, אנחנו היום עוסקים בהנצחתם של אותם בוגרי הממים. ראשית, תוכלו לראות כאן על הפלזמה שממול רצים בלוב כל שמותיהם של למעלה מ-1500 הבוגרים. מעבר לכך, היום אנחנו בעיצומו של פרויקט. של בניית מאגר להנצחתם של בוגרי הממים, אנחנו פונים אם למשפחות או לבוגרים שנשארו בחיים ומבקשים מהם לשלוח לנו תיעוד. רק אתמול ביקר אצלנו בוגר קורס קצינים משנת 47, אדם בן 90. מרשים מאוד, באמת, אנשים מדהימים. ואם אתם כמובן מכירים מישהו מהמשפחה, חברים, שמעתם, יודעים, או אפילו חושבים, צרו איתנו קשר כדי שאנחנו נחפש ברשימות שלנו, ואם כן, נשמח לקבל תיעוד. חברים, היה לי העונג, תודה רבה לכם, שיהיה לכם המשך יום מהנה. תודה רבה. תודה.